אוקיי, אז בואו נעשה תרגול של עבודה עם קצת גיט בפרויקט קטן. אז יש פה תיקייה שבעצם כבר עבר עליה כל מיני דברים. זו אותה תיקייה שפתחתי ממקודם והתחלתי אותה עם הפקודה גיט אינית. ופשוט מחקתי בקבצים ושיניתי ועשיתי עוד קומיטים ועוד כל מיני. אם נסתכל פה דרך ה-view, אז אנחנו נראה שה-hidden items, כן, יש פה את התיקייה של הגיט, יש פה קובץ סקריפט של פייתון, ויש פה תיקייה עם קבצים, אקספורטים ועוד איזשהו קובץ טקסט. אז אוקיי, אז זה המצב. אז קודם כל, בוא נראה מה קורה אם אני פותח את ה-command line פה בתיקייה הזאת, ואני כותב git status. אז אנחנו רואים שיש לנו פה, כן, כל מיני קבצים שנמחקו וקבצים שנוספו וכל מיני דברים כאלה. ואם נעשה git log, אז אנחנו נראה שיש פה כבר עוד כל מיני קומיטים שונים, אוקיי? במידה ואני לא רוצה את כל ההיסטוריה הזאת של הקומיטים, אז אני יכול בעצם אבל התיקייה הזאת, שפה היא מכילה את כל הרקע, את כל ההיסטוריה, ואנחנו פשוט יכולים למחוק אותה, אוקיי? עכשיו, זו תיקייה די גדולה, יש בה כל מיני קבצים וכל מיני גרסאות קודמות של דברים, אבל ברגע שאנחנו מוחקים אותה, אם עכשיו אנחנו נבוא לפה ואנחנו נכתוב git log, אז הוא יגיד לנו שזה בכלל לא git repository. התיקייה הזאת, בגלל שכדי שזה יהיה git repository צריך שיהיה פה את התיקייה הזאת שמתחילה עם נקודה git, אוקיי? אז בואו נתחיל git חדש פה, אז git init initialized empty git repository, אוקיי? ויש לנו פה את זה עכשיו, ועכשיו בעצם אנחנו מתחילים מחדש וההיסטוריה שלנו נמחקה בעצם של הפרויקט הזה. אז בוא נראה, git status בעצם מראה לנו שיש פה שתי דברים, יש פה את הדבר הזה ואת הדבר הזה. מה זה שתי זה? סקריפט, ויש פה תיקייה, שבתיקייה הזאת יש כמה קבצים. אז בוא נעשה כמו שראינו עד עכשיו, ראינו שאנחנו עושים git add, ואנחנו יכולים כרגע להוסיף את הכל. אם נעשה git status, אז אנחנו נראה שהוא מזהה שיש לו new files, כן, כל מה שבאקספורטס, אוקיי? קבצי וייב. עכשיו אם נסתכל רגע על הפרויקט הזה בכלל, אז הסקריפט הזה, בעצם מה שקורה איתו, זה שכל פעם שמריצים אותו, הוא מייצר וייב פייל חדש. זה בעצם מכוון אותנו לשאול שאלה, האם בעצם אנחנו צריכים כל פעם את כל הקבצים שנוצרים, כי יכול להיות שיש פרויקטים שכן, יכול להיות שיש פרויקטים שאנחנו לא נרצה את הדברים האלה, זאת אומרת שזה יפריע לנו, שזה סתם יתפוס הרבה מקום, ואז שנרצה להוריד את הפרויקט, הוא יבוא עם 1,000 קבצים של waves, שאנחנו לא צריכים אותם בכלל, שאפשר יהיה למחוק אותם, אבל עדיין, בגלל שלא עשינו איזשהו משהו, לא פילטרנו את הקבצים האלה, אז גיט זוכר אותם ושומר את המצב שלהם, אז כרגע הוא כאילו מתייחס אליהם כמו לכל קובץ אחר. זה בסדר למקרה הזה, בוא נעשה גיט קומיט, אוקיי, ואם אני אשתמש במינוס M, אני אוכל להכניס את ההודעה פה ממש ולהגיד new first. קומיט. אוקיי, וזה בעצם יצר לנו את הקומיט הראשון. אז git log, אנחנו נראה עוד פעם שיש לנו קומיט אחד, זה הקומיט, זה האוצר שלו, כן, וזה המסאג' וזה הקומיט הראשון שלנו. אוקיי, ועכשיו באמת, כמו שאמרתי, יש פה חמישה קבצים, אם נגיד היינו מריצים את הסקריפט הזה שוב פעם, אז פה פייתון פותח לנו את זה מצוין, אז אם אנחנו נשתמש בפי ונריץ את DSP, אז אמור בעצם להיווצר לנו עוד קובץ כאן. אוקיי, וזה מה שאמרתי, שיכול להיות שזה לא ההתנהגות שהיינו רוצים, כן, שגיט, עכשיו אם נעשה סטטוס, אז אולי לא היינו רוצים כל פעם שהוא יטריח אותנו
מישהו יזכור להביא או לשמור את הקבצים האלה גם כן, כל הקבצי וייב החדשים. אז מה עושים במקרה כזה? אז אנחנו יכולים לייצר קובץ, אני אצר אותו כאן ככה, עם אקו, אוקיי? והקובץ הזה נקרא נקודה git ignore. אוקיי? ופה בעצם בקובץ הזה אנחנו יכולים לכתוב איזשהו פאטרן מסוים, כן? זה הקובץ. זה סתם שורה אוטומטית שנוצרת מהקומנד ליין. בקובץ הזה אני יכול לכתוב פאטרן שגיט תתעלם ממנו, כמו למשל כוכב, זאת אומרת כל שם של קובץ שנגמר בנקודה וואב תתעלם ממנו, פשוט כאילו אל תזכור את השינויים. עכשיו ברגע שעשינו סייב לזה, ועכשיו אני אחזור לגיט ואני אגיד לו גיט סטטוס, אז הוא רק אומר לי שיש לו קובץ חדש שנקרא גיט איגנור שהוא מזהה. אני יכול להגיד לו git add הכל כרגע, ונעשה git ונעשה git commit שיהיה לנו commit חדש, אז כזה דבר. אז עכשיו בעצם אנחנו מתעלמים מהקבצים האלה, זאת אומרת אנחנו כבר לא נמשיך להוסיף אותם לקומיטים. זאת אומרת עכשיו אם אני אריץ עוד פעם את הקוד הזה, כן, וניצור קובץ נוסף וניצור עוד קובץ, אז אפילו שיצרנו פה קבצים חדשים, שוב פעם הגיט סטטוס הוא לא יראה לנו שקרה משהו, כי בעצם יש לו פקודה פה בגיט איגנור להתעלם מכל הקבצים שזה הפאטרן שלהם, אוקיי? ואפשר לשים פה עוד פאטרנים שונים, למשל גם כל קובץ שהוא מסוג טקסט, הוא גם אתה יכול להתעלם מזה. אז קבצי טקסט בעצם לא משנה איפה הם יהיו, נגיד אם אנחנו ניצור פה טקסט חדש, אז גם זה לא יופיע פה בתור איזשהו משהו שונה, אבל הוא שם לב שהגיט איגנור הוא מודיפייד, הוא השתנה, משהו השתנה בתוך הקובץ הזה. ואותו הדבר גם כן אם הייתי בא פה לסקריפט והייתי עושה מין משהו כזה, כמו לכתוב שונות משהו בסקריפט, הלו קומנט, אז הנה שיניתי את הסקריפט, אז הוא יודע מזה מיד שהקובץ tsp.py הוא modified עכשיו. אוקיי, ואם אני רוצה אז אני יכול לעשות git add ובעצם אחר כך לעשות commit. אוקיי? אז זהו לבינתיים. אנחנו נמשיך בסרטון הבא ונתחבר אל ריפוזיטורי שנמצא בענן, בגיטאב. ואז נסנכרן את הפרויקט שיש לנו על המחשב לענן ונראה איך עובדים ככה. אז אלה ביי.